מארחת את נפולי שנפרדה בסיום העונה שעברה מהמאמן הספרדי רפה בניטז. בואו נראה את ההתקפה הזאת של נפולי עם גונסלו היגואין, כדור ראשון וגול פנימה, 2 דקות ו7 שניות מהפתיחה, וזהו הקפטן מרק המשיק שמעלה את נפולי ליתרון. הנה היגואין, בועט חזק, אחד הבלמים שם מרחיק בצורה לא טובה. הטעות הייתה שם של פאולו קנברו, והמשיק מקרוב שולח לרשת. קנברו מראה את היכולות שלו מול קבוצתו לשעבר. ברארדי מגיע, ברארדי מקפיץ את זה פנימה, זה נראה טוב, איזה גול גדול, 1-1. אנטוניו פלורס משבר 1-1, פשוט שער ענק. שימו לב לברארדי, את הכניסה שלו, את ההקפצה של הכדור פנימה. פלורס עוצר על החזה באלגנטיות, לא מתבלבל, מול פפריינה, אל הרשת, 1-1, וזה מגיע להם. זה בהחלט מגיע לקבוצה הזאת שהיא נראית טוב יותר מאשר נפולי בחצי השעה הראשונה, אולי חוץ מה5-6 דקות הראשונות. זה יכול להיות ה2-1 לססוולו. כן! בדקה 84! ססוולו 2, נפולי 1. תראו את החבורה הזאת, את הטרור. סנסוני המחליף הוא זה ששם את הכדור ברשת. ססוולו 2, נפולי 1. יש עוד 7 דקות, אבל בואו ונראה אם נפולי תצליח לחזור מזה. 4 דקות הסתיימו, והנה גם השריקה האחרונה. ססוולו עם ניצחון ענק, 2-1 על נפולי.